מכירים אדם שלא נפצע, שלא נפגע, שלא סובל מאיזה רגישות בריאותית? כולנו בני אדם, כולנו נפצעים, כולנו נחתכים, נושכים את הלשון, יש לנו כאבי אוזניים, כאבי גב, כאבי שיניים. כולנו בני אדם, כולנו ביקרנו פעם בבית חולים, חלק מאיתנו אושפזו, חלק לוקים במחלות כאלה ואחרות. אני היום רוצה לתת לכם טיפ נפלא שיציל אתכם מאסונות, ממחלות ואפילו ממוות בטרם עת. הנה, רק השבוע תלמיד שלי התקשר אליי ואמר לי שהוא ניצל מתאונת דרכים, נכנס בו רכב מקדימה, אם הוא היה מתקדם עם הרכב שלו עוד כמה אלפיות שנייה, הוא היה נכנס בבתה של הנהג והיה פשוט הורג אותו. הוא שאל אותי אם הוא צריך להגיד הגובל, לא צריך להגיד הגובל. כל אחד ואחד מאיתנו ניצל בכל רגע, דקה ושנייה מאיזה אסון. היום אני אתן לכם שלושה טיפים בשם גדולי ישראל, איך להינצל רבותיי מאסונות, מחולאים, מאיסורים ואפילו מגזרות קשות שגוזרים עלינו מן השמיים. וכל זה בשם גדולי ישראל. את הטיפ הראשון אני אתן לכם בשם בעל תוספות יום טוב, גאון עצום רבותיי, שהתענה והתפלל והתחנן מלפני הקדוש ברוך הוא, שיגלה לו למה הגלות מתעכבת, למה עם ישראל סובל כל כך הרבה צרות, פיגועים, דריסות, תינוקות ברכב, אנשים מתים, גירושים, עיכובים בזיווג, למה כל כך הרבה צרות, מחלות, אסונות ופיגועים פוקדים אותנו. וגילו לו מן השמיים, בגלל שעם ישראל פוגם בקדושת הדיבור, ובפרט בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, שמדברים בזמן תפילה. מה קורה כשפוגמים בקדושת הדיבור? עוקרים את האות וב שיסוד הקדושה, ומדיבור נעשה דבר. ולכן רבותיי, אנחנו צריכים לשמור על קדושת הפה. החפץ חיים אומר שמי שמדבר דיבורים לא טובים, לשון הרע, פעם אחת שאדם אומר זה כאילו עבר על 30 איסורי תורה, 17 מצוות עשה ו-14 מצוות לא תעשה, ומונה את זה בפתיחה לספר שלו רבותיי, שמירת הלשון. לכן אנחנו צריכים לקדש את הפה, לקדש את הלשון, וזה הדבר הראשון שיציל אותנו ממחלות ואסונות. עוד דבר רבותיי, זה טיפ בשם דוד המלך עליו השלום, זכותו תגן בעדנו אמן, כמדומן למזמור למד זין, פסוק זין. שימו לב מה אומר דוד המלך, מי שרוצה להינצל מגזרת דם, אם אני פגעתי במישהו אחר סופי להיפגע, אם אני ציערתי מישהו אחר סופי להצטער, לא יכול להיות שאני אהנה על חשבון צער שאני גרמתי לאחרים. איך אני יכול להינצל מדם אם אני הופך דם לדום? אני לוקח את האות וב, מכניס בתוך המילה דם ונהיה דום. דום לאדוני והתחולל לו. אם אתה יודע לשתוק, אם בת מלך יודעת לשתוק, תולה ארץ על בלימה. מי שיודע לשתוק רבותיי, אין אדם חכם כמוהו. חכם רבותיי, סייג לחוכמה, שתיקה. מי שיודע לשתוק רבותיי, בשעת משבר, בשעת מריבה, כשהלוחות לוהטות, והוא שותק, הוא מקיים, הוא הופך דם לדום, ואז הוא ניצל מגזרת דם, מחתכים, מייסורים, מפגעים, מניתוחים. הקדוש ברוך הוא על ידי הפעולות שלנו והשתיקה שלנו יכול להציל אותנו מהרבה הרבה צרות וייסורים. וכבר שמענו על אדם אחד שהלך לכבוד הרב קניבסקי ואמר לו, כבוד הרב, אני מתחנן, תן לי טיפ, אין לי ילדים, תן לי ברכה ועצה. אמר לו הרב קניבסקי, תחפש אדם שהכעיסו אותו, ביזו אותו, השפילו אותו, והוא שתק, ולך לקבל ממנו ברכה. והוא הלך והוא זכה לפרי בטן. אז זה הטיפ השני רבותיי, להפוך דם לדום, לשתוק בשעת מריבה, בשעת משבר, לא לכעוס על האישה, לא לפתוח את הפה ולפעול בצורה אימפולסיבית, לדעת להתאפק. מילת המפתח להצלחה זה איפוק. וטיפ אחרון, זה טיפ שכולכם מכירים, אבל תמיד טוב לחזור ולומר אותו, זה לקחת את האות עין, את העין הטובה שלנו, להסתכל על אחרים בעין טובה, לדון לכף זכות, קח את האות עין ותכניס אותה למילה מוות. ואז מה קיבלת? מעות. אם אתה לוקח צדקה ונותן לעניים, כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. אם אתה מרחם על אחרים, ירחמו גם עליך. ואז האות עין נכנסת למילה מוות ונהיה מעות. בזכות מעות, דמי חנוכה, דמי פורים, דמי כיס, צדקה שאדם נותן בבוקר כל יום. רבותיי, ואתה מושל בכל, ייתן שלוש פרוטות כל יום. בזכות הצדקה הזאת, אדם ניצל ממוות בטרם עת. ירצו מלפני אבינו שבשמיים. מסכם את כל הטיפים, הטיפ הראשון בשם בעל תוספות יום טוב, קדושת הדיבור, לא לדבר בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. טיפ השני מדוד המלך, דום לאדוני והתחולל לו, לא לענות ישר, לחשוב לפני שמגיבים באימפולסיביות. והטיפ האחרון, לקחת צדקה ולרחם על הבריות. ויקוים בנו, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות, שלחו את הקליפ הזה לאחרים, כדי שגם הם יזכו להינצל מאסונות, ממחלות וממוות בטרם עת. נזכה כולנו לשמח את הקדוש ברוך הוא ולזכות את הרבים.